אז מה הבעיה מספר אחת שמונעת ממך להגיע לזוגיות שאת רוצה, לקבל את האהבה שאת רוצה, להיות רגועה? על זה אנחנו נדבר היום. הבעיה מספר אחת, אני מנטור לדייטינג, לזוגיות, ואני עוזר לנשים לחזור לציר הכוח. אם אתם אוהבות הסרטונים שלי, אתם מוזמנות לסרטונים הארוכים שלי, ההדרכות של השעה, יש כאן לינק אליהם, או לרכוש את הקורס שלי. 45 סרטונים שיקחו אתכם לציר הכוח, הפרטים הם כאן. מה הבעיה מספר אחת? נראה לנו שיש כל מיני בעיות, אבל הבעיה מספר אחת היא שאנחנו לוקחים את עצמנו ברצינות יתרה. אנחנו לוקחים קודם כל את המחשבות ברצינות יתרה, ואחרי זה את הרגשות. אני מאמינה שהמחשבות זה אני והרגשות זה אני. אם יש לי מחשבה, הוא האחד והיחיד, ומיד יש לי כאב, אז זה כנראה נכון. לא, זה לא נכון. מה שקורה לי בראש זה לא אני. זה כמו שאת יושבת ורואה טלוויזיה, מופיעות פרסומות, אומרות לה, אם היה לך את הסמלה הזאת, היית הכי יפה פה. אם היה לך את המכונית הזאת. אנחנו לא מאמינים להכל, אבל זה חודר, נכון? אבל כשזה קורה מבפנים, אנחנו הרבה יותר מזדהים. לא, זה לא הטלוויזיה שאומרת לי שבלעדיו אני לא אמושר. זה אני אומרת לעצמי. לא, זה לא את אומרת לעצמך. זה קולות בראש. עכשיו, את זה קל עוד להבין, כי אנחנו לפעמים רואים שיש את החבר החופר הזה בתוך הראש, או החברה החופרת בתוך הראש, ואנחנו מבינים שזה כל מיני קולות מוכרים לנו, זה תוכנות מהילדות שלנו, אנחנו מכירים, זה סרטים שחוזרים ומנגדים את עצמם, עוד ועוד בלי להפסיק. אנחנו מכירים את זה, אבל עדיין זה משפיע עלינו מאוד. אבל כשזה מפעיל אותנו רגשית, הוא אז הבעיה. אבל אם אני מרגישה ככה, אז זה אומר שאני לא יכולה בלעדיו. לא. זה אומר שחרדת הנטישה שלך עולה. זה אומר שיש לך היאחזות. אבל זה לא אומר שזאת אמת. ממש לא. הכל בסדר. אפשר לשתות כוס התה, מזג אוויר נפלא. הכל בסדר. כן, יש רעשים פנימיים, כי הם בלה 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 של מחשבות. אז מה? יש הרבה אנשים בפנים שמקשקשים. אז מה? זה שמפעיל אותי רגשית. אז מה? זה צריך לדעת, ללמוד. קח את עצמי פחות ברצינות, להתבונן בזה ולראות כמה שטויות באות כל הזמן. אני חייבת לבדוק בוואטסאפ, אם הוא נוכח, אולי יש לו מישהו אחר. די, אשתי את כוס התה. קל להגיד, קל להגיד. כמו אנשים עם OCD שאומרים, אני חייב לעשות את הטקס שלי כי אחר תקרה, כי אחר... אל תעשה, אל תאמין לכל מחשבה שיש לך. אל תעשה, לאט לאט אל תעשה, לאט לאט תראה. שאתה לא חייב להאמין, כשזה לא ינהל אותך, כל המחשבות וגם הרגשות לא ינהלו אותך, זה לא אומר לא לאפשר להם להיות, לא ינהלו אותי. פתאום אני יושבת ביום שישי, אני לבד, סתם תוכנה כל טוב, צמחים יפים על הגג, שותים תה, מה לא בסדר? זה תוכנה, נכון, זה תוכנה שלך, תוכנה של המשפחה, תוכנה קולקטיבית שאם יום שישי, אני לא עם אהובי, משהו לא בסדר בי. סתם מחשבה, בוא נסתכל עליה רגע. סתם מחשבה, מי אמר שהיא נכונה בכלל. אין לה שום משמעות, האמת היא כאן ועכשיו שהכל בסדר. אבל אנשים לא אומרים את זה. אז צריך ללמוד את המחשבות והרגשות שלנו לקחת יותר קל. איך עושים את זה? לא נותנים לנו לנהל אותנו, הם שם. אנשים באים אליהם אומרים, אבל היה לי חרדה, אז היה. אבל אני חושב, אז אתה חושב. אבל כל פעם שאני נזכרת בו, אז אני, תשתי כוס תה. ברגע שאתה לא לוקח את זה ברצינות, אתה צוחק על זה, אתה מבין, את מבינה, שאת לא המחשבות שלך ואת לא הרגשות שלך. את משהו אחר, יותר רחב. ושאת לא פועלת ולא נותנת להם לנהל אותך, לאט לאט הם נחלשים. הדרך עם המחשבות והרגשות, לא לתת להם כזאת עוצמה וחשיבות, ולא לתת להם לנהל אותנו. ואז, יכולים להירגע עכשיו, בחקע הזה, וברגע הזה זה המקום היחיד שהכל בו בסדר. אז תלמדי לקח את המחשבות שלך ואת הרגשות שלך פחות ברצינות. זה הדבר הכי חשוב שאת יכולה לעשות בחיים שלך. זה לא קשור רק לאהבה, זה קשור לכל דבר בחיים. קחת את זה פחות, זה כלי. לא לתת לכלי הזה לנהל אותי. אז אנשים אומרים לי, כן, אבל אם אני מרגיש כנראה, לא, זה לא נכון, יש לך התקף חרדה, זה לא אומר שיש נמר בחדר. ממש לא. אבל זה גם לא אומר שאני חייבת לרוץ אלף אופים, אז זה היה לי התקף חרדה. אני לא אמות מזה, אנחנו יודעים שלא. זה עובר, זה לא נעים. כל בסדר, היה לי התקף געגועים לאקס
הנרקיסיסט. אז היה לי, מה קרה? זה לא אומר שאני צריכה לחזור אליו, זה לא אומר שאני צריכה להתקשר אליו, זה לא אומר שמשהו לא בסדר. היה ועבר, כמו שמזג האוויר בחוץ עובר, מזג האוויר בפנים. שנלמד יותר, לא אומר לגמרי, להתייחס לזה ככה. החיים שלך יהיו הרבה יותר נוחים, ותוכלו להירגע בשמש היפה הזאת, עם כוס התה שלך בבוקר. אתם רוצים לעשות את העבודה הזאת איתי? עצרו איתי קשר, כמו שאמרתי, יש את ההרצאות הארוכות שלי, יש את הקורס שלי, כל זה כלים מצוינים. אז אתם מוזמנות, יש פה את הלינק. ושוב, תמיד, כמה נשימות. אני בסדר, המציאות בסדר, הכל בסדר. בואו לקחת את התמיכה הזאת ברצינות, ונשתה את כל הסטי שלי. שיהיה לכם לא מקסימום.